אז טוב, פה אנחנו, זו המעבדה שלנו של המופע החדש, ורציתי לעשות משהו שתמיד חלמתי לעשות אותו. אני מאוד אוהב מוזיקה אלקטרונית, כמו שאתם יודעים, ואני גם מאוד אוהב לייב. שני דברים שאני מאוד אוהב, ובדרך כלל שני הדברים האלה לא הולכים ביחד. בדרך כלל אמנים שעולים על במה, לוחצים פליי ורץ סונג, ועליהם מנגנים הנגנים. אני מהדבר הזה רוצה להימנע, למה? כי אני מנגן עם חבורה כבר הרבה שנים, וכל אחד מהם הוא נגן על, ואנחנו מכירים אחד את השני כל כך טוב, שאני חייב להשאיר מקום לפרי סטייל בהופעה. אז הדרך הכי טובה הייתה לעשות את זה, זה לעבוד עם אבלטון, כמובן, שאני עובד איתה כבר לא יודע כמה שנים, עשיתי איתה כבר 3 אלבומים, כולל מיקסים, אודיו, הכל, ועכשיו הבאנו את זה למופע. ומה שקורה בעצם, שזה לכל נגן יש מחשב עם אבלטון, וכולם מסומכרנים בלינק. אז יש לנו פה את העמדה של אלון, ופה יש לו את זו העמדה שלו, עם הקומפליט שרץ פה, ועם האבלטון שרץ גם כאן, ומסומכנים לאופר, הבסיסט, שהוא מנגן גם בס וגם את האפקטים הרגילים של הבס, אבל גם עם את הנוביישן, שאני חולה על הסאונד הדיגיטלי שלה, עברתי על כל המקלדות בסים, ואני פשוט אוהב את האוטפוט שלה, יש לה אוטפוט נשכני, שזה מה שחיפשתי למופע הזה, וגם אופר מחובר לאבלטון כאן, ופה זה הסנטר, הכל מתנקז לכאן, זה המוץ שהוא הסאונדמן שלנו, הסאונדמן הכי מדהים שיש, הכל מתנקז אליו, עושים סיידצ'יינים מכאן, הוא יכול להחליט מה הוא שולח לאן, עושה את כל המיקס בעצם כרגע על האבלטון, וגם יוני הגיטריסט, שזה ממש פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה, עובר גם דרך האבלטון, ושוב, אנחנו משתמשים בכל האפקטים של האבלטונים, בצ'ופר, בקומפרסורים, בסאונדים, בריברבים, בכל דבר, וכולם מחוברים בלינק. קצת מפחיד להופעה, אבל זה יעבוד טוב. וזהו, זו החבילה שאנחנו עושים. עכשיו, מה שקורה בעצם, זה מאפשר לנו להישאר לייב. עדיין מאוד אלקטרוני, אבל מאוד לייב. אתם מכירים את השירים שלי, אני הרבה מהרגש והרבה מהלב, וחשוב לי שזה יישאר חם, וחשוב לי שזה יישאר מתקשר, וחשוב לי גם שמי שלא אוהב מוזיקה אלקטרונית יבוא וישמע את השירים שהוא אוהב, ואני חושב שזו הדרך שפיצחתי את זה בצורה הטובה ביותר. אנחנו בחזרות עובדים מאוד קשה, ואני על הפוש, אני הכי לא מלומד במוזיקה, אני הכי לא יודע סולמות, לא יודע אקורדים, הנגנים שלי צוחקים עליי, אני מפיק ואני מאבד ואני עושה את כל ההפקות של האלבומים שלי כבר שנים, ואין לי שום מושג בתיאוריה של מוזיקה, לא יודע סולמות, לא יודע אקורדים בקושי אני יודע, אבל הפוש הזה מאפשר לי בעצם לנגן את מה שיש לי בראש, לנגן את זה, כי אם אני אתפוס גיטרה אני לא אצליח לנגן את זה, אם אני אנגן על קלידים אני לא אצליח לעשות את זה, והמכשיר הזה מאפשר לי בעצם לתרגם את הראש שלי ישר לאצבעות, וזה מבחינתי חלום מטורף. נגן על זה סולואים, נגן על זה ליינים, מבחינתי זה הדבר הכי טוב שקרה לי, כי סוף סוף אני מרגיש גם נגן ולא רק זמר. סאונד זה הדבר שהכי חשוב לי, סאונד נותן לי השראה, סאונד טוב, שלם, מלא, נמוכים, גבוהים, אמצע, אם אין סאונד טוב אני לא נדלק מהמוזיקה, ומה שעשינו זה שהבאנו לכאן, אנחנו אני חושב הראשונים בארץ שמשתמשים במערכת החדשה הזאת של ג'נלק, מערכת מטורפת, אתם רואים עדיין לנו סטנדים, אנחנו מאלתרים על הקרטונים, אבל הן פשוט מפלצות ויש פה סאב קטלני ש... שמענו עכשיו פה מוזיקה במשך כמה שעות ואף לנו המוח, ואת כל המערכת מסתכמת כאן, ויש להם, יש את המיקרופון הזה שעושה קיול לחדר, הוא שומע את כל התדרים בחדר, הוא עושה סווייפ על כל החדר ומסדר את החדר בדיוק לפי האקוסטיקה של המקום, וזה לא יאומן איך זה נשמע לפני ונשמע אחרי. אנחנו יש לנו פה את הכי פינוק שיש בעולם מבחינת סאונד,
זהו, זה הסטאפ. כמו שאתם רואים, אנחנו פה מנגנים בצורה הכי קטנה, פרטית, כיפית, וכל זה הולך לעלות על הבמה בקיסריה, שזה מרגש פצצות להביא את כל הדבר הזה לבמה בקיסריה. יאללה, חגיגה שלמה.